שלום לכולם, היום אני הולך לדבר על הטלפון ככלי במקום כמתחרה על התשומת לב שלכם. מי שלא מכיר, אני גיא, לקצרי הזמן, הנה ההמלץ. בקצרה, הטלפון צריך לשמש אתכם למטרות שלכם. אם אתם גוללים כל היום, זה כנראה לא משיג את המטרות שלכם, ואז קורה שפשוט מתבזבז זמן יקר. אז למי שחי בעצם על הפלנטה הזאת, כולנו יודעים שביום יום נוחתות עלינו לפעמים משימות משום מקום. עכשיו אם אתם כמוני ויש לכם הפרעות קשב וריכוז, לפעמים המוח שלנו מסתובב בכל מיני מקומות וקשה לזכור. אבל מה שקל כן לעשות זה להוציא את הטלפון, לכתוב פתק. או, יותר טוב אפילו, לשים שעון מעורר למתי נקדם את הדבר הזה שאנחנו צריכים לעשות. לדוגמה, אם אנחנו צריכים לצאת למקום מסוים בזמן, אפילו לחברים או משפחה, ואנחנו נוטים לאחר כי אנחנו נסחפים באיזה משהו, יכולים לשים לעצמנו פשוט תזכורת, לא יודע מה, חצי שעה לפני, ופשוט זה יקרה, לא נצטרך לזכור את זה יותר. דוגמה נוספת זה אם אני צריך לקבוע תור לרופא והיום כבר לא הספקתי להתקשר בזמן, המשרד סגור. אז מה שאני כן אעשה בשביל מחר כן להספיק את זה בזמן, אני אשים לעצמי תזכורת בטלפון. נגיד, סתם לדוגמה, המשרד נסגר בשעה 5 בערב, אני אשים לעצמי תזכורת לשעה 4 בערב. להתקשר למשרד של ככה וככה. אתם יודעים איך זה הולך. ואז בעצם אני לא צריך לזכור את זה יותר, אני פשוט הוצאתי את זה, מפנה מקום. רובנו כנראה עם הטלפון שלנו רוב היום. אז מה יותר פשוט מהדבר שתמיד עלינו, פשוט להכניס תזכורת לאיזה אירוע מסוים. יום הולדת, מסיבות, whatever. תבחרו בעצמכם. עוד דבר שממש עוזר זה להוסיף ממש אירוע בלוח שנה בטלפון. אנחנו יכולים לעשות לו שיעשה לנו תזכורת שבועיים לפני האירוע, ואפילו תזכורת שנייה, ולדעתי אפילו במכשירים מסוימים אפילו יותר תזכורות, וככה הלאה. כמה שצריך בשביל להגיע למצב שזה קורה בעצם. מה עוד? למשל יש לנו להפעיל טיימר למשימות שקשה לעשות. אנחנו יודעים שיש איזה משהו פרודקטיבי שאנחנו יכולים לעשות, כמו לטאטא את הבית, לעבוד על פרויקט שלנו שיקדם אותנו בצורה כזאת או אחרת. אבל לפעמים פשוט קשה לנו להתחיל. מהניסיון שלי, הרבה יותר קל לנו פסיכולוגית להקציב לעצמנו זמן לפעילות מסוימת מאשר לא לדעת כמה זמן אנחנו הולכים לשבת על משהו שהוא קשה לעשייה בעצם. לא בא לנו עכשיו לשטוף את כל 1,000 כלים, או אני מקווה שאין לכם 1,000 כלים, אבל נגיד ויש עכשיו תיק רציני בכיור, אפשר לעשות טיימר ל4 דקות וזה הכל. תאמינו לי, ב4 דקות האלה הרבה יקרה עם מה שקורה במצב של הכלים בכיור. ולפעמים יבוא לנו גם להמשיך אחרי זה, ואז כבר נסיים את העבודה. אבל העיקר זה להתחיל ולתת לזה הקצבת זמן, כדי שיהיה לנו קל יותר פסיכולוגית לתפוס את המשימה בעצם. עכשיו, אפשר גם בצורה אחרת להשתמש בזה, למשל כשאנחנו תופסים את עצמנו גוללים, וזה משהו שאנחנו כולנו, אני בטוח, עושים בשלב כזה או אחר, לפחות למי שיש הפרעות קשב וריכוז כמוני. אם אתם תופסים את עצמכם גוללים הרבה, שימו לעצמכם טיימר, כי אז בעצם אתם תדעו כמה זמן אתם רוצים בעצם להשקיע על הפעילות הזאת של הגלילה, שזה משהו שלפעמים אנחנו צריכים את ההפסקה המנטלית הזאת של פשוט לא לחשוב על כלום, לצרוך תוכן. עכשיו, לא תמיד הכל מתנהל לפי הלוז. לפעמים אנחנו שמים תזכורת, ואז ברגע שמגיעה השעה, לא בא לנו לעשות את הדבר. עושים סנוז, כמו שלקום בבוקר לפעמים לא בא לנו. חבר'ה, זה בסדר. גם אני חוטא בזה הרבה, וזה ממש בסדר לעשות סנוז, לא חייבים להיות אדוקים על כל דבר. אבל זה בדיוק הקטע, אנחנו לא רוצים לדחות את זה לנצח, ולכן אני עושה את הסנוז הזה. ואז הוא מזכיר לי כל 9 דקות לעשות את זה, וגם אם דחיתי את זה 4 פעמים את הדבר הזה, בסופו של דבר אני אעשה את זה. אם לא היה לי את הדבר הזה, כנראה שהייתי שוכח, או שזה היה נדחה.
עכשיו אם לחלק מכם יש בעיה כזאת שאתם שוכחים ברגע האמת לרשום את מה שצריך, את התזכורת, את ה-whatever, אז הכל בסדר, אל תהיו אדוקים לגבי הדבר הזה, תסלחו לעצמכם, תמשיכו הלאה, תנסו שוב. עכשיו אני גם מציע לכם להסתכל בנתוני צריכת זמן מסך שלכם בטלפון. הרבה מאיתנו לא מודעים כמה זמן אנחנו מבזבזים על פייסבוק, על רדיט, יוטיוב, ובגלל זה בעצם הצעתי את כל הדברים האלה. תשתמשו בזה, אל תהיו מכורים. בקיצור, אם אתם אוהבים כזה תוכן, תעשו לייק, תעשו סאבסקרייב, זה יכול לעזור, אתם לא חייבים, הכל טוב. יאללה ביי.